אה, זה קרוב. אנחנו הולכים למוזיאון כאן בטיבילי, בגורן. אנחנו נמצאים במוזיאון לזכר סטלין בעיר שלו, גורן. רגע, איפה אני? אני רואה עמוד. אני לא רואה עכשיו משהו חום. לא, אני כאילו לא... את החלון? אה, עכשיו אני רואה, כן. הנה, זהו, הגדלתי. דודי לוחץ יד לסטלין. אוי, סליחה. יאס. אפילו רקמו אותו על שטיח. שמשרמים. וההמשך ידוע. אני אכנס לכם החותם שלי בכל התמונות. זו תמונה שלו. נראה לי. את הבלורית שלו. כנראה ככה הוא הבית שלו. סטלין, סטלין, הוא שעובד כאן סמטיימס. תוגזר וזזה לרלושן הזה. אז סטלין בעצמו עבד ביחד עם אלה שעשו את הרבולוציה, מהפכנים. אבל מה, ירד לו מדרגות למטה? עד למטה ירד, ואחר כך עד למעלה עלה. מאוד מעריצים פה את סטלין. סטלין עדיין נערץ כאן בגיאורגיה, כמו שהם קוראים לעצמם. תשמי את הקבר של האימא, הבית של האימא. בסדר. אה, איזה מרבד שמו לה. סימפל. He killed some people. המדריכה שלנו שמעריצה את סטלין. אני אומרת שהרבה מנהיגים רצחו הרבה אנשים, אז ככה שזה מתקבל, מבחינתה זה בסדר. פה היו שמים לו קטר רכבת והיה מסוים. היה לו נהג אישי. אומרים שהצינה הפרטי של סטלין היה פה הכל. תראו איזה גודל. They singing together and this process they call Naduri. כולם הבינו? לא. אני רק, ממנו רק את המילה האחרונה לא הבנתי. מה שהוא אומר, זה תרגום ותרגום ותרגום. מה שהוא אומר זה שהוא רוצה להציג, זה להקת פולקלור מקומית, תרגום לפי התלבושות. התלבושת אגב זה מחבל סוונטי, ספום סוונטי. לא, לא, ג'ורג'יה. ג'ורג'יה, לא משנה. ויש להם קבוצה שנקראת נדורי, כשהם היו עובדים ביחד, הם היו שרים ביחד וזה נקרא נדורי. הלא פנים את... שיר, היו מרשת. זה אלה שעומדים על הפצות... ביבי סלווה, בצ'סטו ורפס. מרבה לשם יאלה, תמונות יאלה, תא? Her song, a very, very famous Georgian song, מרבה לשם יאלה. We say the first song of Georgia. אה, סלווה, נדו, התחלת בו! מכירת הרבנות הגיעה. זה דברים נפלאים. טוב, תכף נראה. מה זה מתאבק סומו בסוף שנה? זה כמה אחת? זה שם מתאבק סומו אחת. 5, 6, 7, 8. זה שלום. רב שם יהיה, רב שם יהיה, רב שם יהיה, רב שם יהיה.
L'Ale, Tavisi, e la Peri Adri. Now the song dedicated to Mother and Georgia. שני לטיול. אנחנו עכשיו ב... אנחנו עכשיו במה שנקרא סנטוריום, שבזמנו היו באים הנסלין והחבר'ה שלו. אתמול שמענו פה קונצרט. כאן. כאן זה חדר האוכל, עכשיו כנראה הקדמנו. אתמול פה היה הערב עם הזמרים על המרפסת. יש פה מרפסת מאוד גדולה. החבר'ה הולכים לראות כמה רחוק סטלין הלך כדי להופף להמונים. מוביל לחלקים האחרים של המתחם. אין לי מושג מה זה. שפה שלהם. דיל. כן. אפילו מלמה יהיה לך יותר טוב. רגע, רגע. חכה. לא, אבל פה זה תצפית יפה. פאוז. זה הפרסים. זה עץ שזיף, איזה 20 מטר גובה.
שעושים ממנו ריבות וכל מיני דברים. אורן, גבוה. הנה המלעוד. אני אוהבת את הציור הזה. ממש מעורר תיאבון. זה חדר האוכל. היפה. ולייבוס. זה שני בניינים שמחוברים תחת מתכוננים לשיר שירי שבת. סתם, אבל אנחנו נרים כוסית לשבת. מי שרוצה לעשות קידוש, זה בטח טוב, אבל... לא יודע, אנחנו נעשה... אני לא... כן. אתם תעשו גירוש, לא קידוש. אנחנו בנסיעה באוטובוס. קידוש, קידוש, לא מבדלה. Yeah, they have two sections. זה במעבר. Yes, I'll call one, one, two, one. They do it together in the same one, and forget by ourselves. אנחנו ביום השני של הטיול. זה לא על שוטרים הרוסים. היינו בהוטל סנטורי וספא, שגם סטלין והחברה שלו היו באים לנוער בו, ואנחנו עושים ל... איך? גלאטי, שזה כמו גלידה באיטלקית. אנחנו פה. אתם זוכרים שדיברנו על זה שיש להם היסטוריה של 4,000 שנה? קוטייסי. הגענו עד 1976 פה המלך דוד הבנאי, שהוא הטביע את חותמו.